מזל טוב! היינו כיף לנו פה. וואו. שבו רגע ותגידו לה שאני אוכל להתקרב עם המצלמה. תתקרבו, לא. כן, מה אתם רוצות להגיד? מזל טוב! מזל טוב סבתא! תסתכלו למצלמה. עוד פעם. היום יולדת! תגידו, מזל טוב סבתא. מזל טוב סבתא! נשיקות, בוא נראה לך משהו. מתנה, עוד איזה מתנה קטנה. תצעקי מזל טוב. רגע, עכשיו תעשו סלטה ותצעקו מזל טוב תוך כדי. רגע, דנה, את צריכה לעשות לשם. לא שם, לא. מפה לשם. נו? לא, את עושה הפוך. בואי הנה. תגידו. מזל טוב! מזל טוב! עכשיו, תתחבקו, תגידו פעם אחרונה שאני אצלם מקרוב, אל תזוזו. מזל טוב! רגע, עוד פעם. מזל טוב!